צפייה בחדשות, תחושת שליטה מזויף, לגמרי מזויף. אין פה מלחמה רק בעזה, אין פה רק חיילים בצו 8 שנלחמים, וכולנו מאחלים להם שכמובן הם יחזרו בשלום. יש פה לוחמה פסיכולוגית בכל בית. כל סרטון, כל תוכנית טלוויזיה, כל פוסט גורמים לתודעה שלנו להיות חשופים. הצפייה הממושכת בחדשות יכולה לגרום לנו נזקים שליליים הרבה יותר ממה שהיא עושה לנו טוב. היא יכולה לגרום לנו לפחד וחרדה. זה יכול לגרום לנו לעודף מידע. לא נצליח לישון טוב בלילה. וכמובן, אשליה של שליטה. עצם זה שאנחנו צופים בחדשות, יש לנו מין אשליה כזאת, שאנחנו מעורבים, שאנחנו יכולים לקבל החלטות, שאנחנו יודעים באמת מה קורה, אבל זה לא באמת ככה. מה כן אפשר לעשות כדי עדיין להישאר מעודכנים? דבר ראשון, אל תמתחו את הגבול של עצמכם. כל אחד יודע מה הגבול שלו, כמה הוא מוכן להכיל, כמה הוא יכול לספוג. אז תעצרו שנייה לפני שאתם עוברים את הגבול. אל תגידו לעצמכם, סרטון אחד ודי, אני חייב לראות רק את הסרטון הזה, כי זה סרטון אחד יותר מדי. חיוני להישאר מעודכנים במלחמה, אבל יותר חיוני לשמור על איזון הנפש. ולכן תגבילו את עצמכם לפעם ביום, 10 דקות, רבע שעה, שבה אתם נכנסים, מתעדכנים ויוצאים. אל תשימו חדשות ברקע, ותעשו כל מיני דברים בבית, תתלו כביסה, תבשלו, כי גם אם אתם לא באמת מאזינים, זה חודר לכם לתת מודע. כשאתם יושבים ופותחים חדשות, תשאלו את עצמכם, מה הייתי עושה עכשיו אם לא היו חדשות? הייתי קוראת ספר, הייתי מטיילת עם הילדים בפארק, הייתי מבשלת, מסדרת, מנקה. תקומו ותעשו באותו רגע את מה שהייתם עושים אם לא הייתה מלחמה. אל תהפכו להיות שרי ההסברה של ישראל. יש אנשים שזה תפקידם. יש אנשים שיכולים להכיל את הסרטונים האלה, שהם יעשו את זה. אל תחשבו שאם אתם לא משתפים או לא רואים או לא צופים, אתם לא עושים את העבודה שלכם במדינת ישראל. אתם מרגישים צורך להיות מעודכנים, מפחדים שלא תהיה איזושהי אזעקה או איזושהי עדכון חשוב, שימו, תנעצו בקבוצות הוואטסאפ שלכם את הקבוצה של היישוב, של העיר שבה אתם נמצאים, שבה רק המנהלים יכולים לשלוח הודעות. וככה, אם יהיה משהו שאתם צריכים לדעת בעיר שלכם, שם תראו, לשם תיכנסו. תתנתקו מכל קבוצות הוואטסאפ הלא רלוונטיות. ותזכרו, עכשיו תורכם לחזור לעצמכם. בואו נחזור לתפקוד אופטימלי כמה שיותר בזמן המלחמה. ואני מאחלת לימים טובים ושקטים לכולנו.